בשבוע שעבר התחלנו את הסיפור ממעשה משיבת הקפצנים, והסיפור בנוי שיש בהתחלה סיפור על הבן מלך, ולאחר מכן רבנו מפסיק לספר על הבן מלך ומתחיל סיפור חדש, סיפור בתוך סיפור, ושני הסיפורים לא נגמרו, כמו שנראה בהמשך גם מדוע רבנו לא גמר את שני הסיפורים. אז נזכיר בקצרה מה שדיברנו שבוע שעבר, שהמעשה היה במלך שהיה לו בן, ומסר, המלך מסר את המלוכה לבנו בחייו. ודיברנו על זה, שמה הכוונה מסר את המלוכה לבנו בחייו, שזה רבנו מרמז על עניין של מתן תורה, שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל, ובשעה שהוא נתן לנו את התורה, שעה שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל את התורה, כביכול, הקדוש ברוך הוא ויתר על המלוכה ונתן לנו את המלוכה. כי עכשיו כל יהודי הוא מלך, וכביכול הקדוש ברוך הוא צריך לעשות לפי איך שאנחנו, לפינו. אנחנו קובעים כביכול הקדוש ברוך הוא מה לעשות. מדוע? כי ברגע שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, אז אם אנחנו זוכים לשמור תורה וללמוד תורה ולהתחזק בתשובה וללכת בדרך של צדיקים, אז אנחנו כביכול מכריחים את הקדוש ברוך הוא, מכריחים את הקדוש ברוך הוא להשפיע רחמים וחסדים לעולם. ואם אנחנו חלילה הולכים שלו, אז אנחנו מכריחים אותו להנהיג את העולם במידת הדין. לכן, מתן תורה זה נקרא מסירת המלוכה לבן בחייו. הבן זה עם ישראל, כל יהודי זה נקרא בן מלך, והקדוש ברוך הוא נתן לנו, אנחנו קובעים בעצם את הנהגת העולם. זה נקודה קצת עמוקה בלהתבונן מה המשמעות של שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה. כי בשביל שנתן לנו את התורה, אז נתן לנו את המלוכה. לכן הגמרא אומרת, מן מלכי, מי מולך? חכמים. שלפי החוכמה, לפי ההתחזקות של האדם, ביראת שמיים, בתשובה, לפי זה הוא בעצם מנהיג וקובע את כל ענייני העולם. אז זה הנקודה הראשונה שהמלך מסר את המלוכה לבנו בחייו. לאחר מכן, אמר המלך לבנו, גם את זה ראינו בשבוע שעבר, שהמלך אמר לבנו, אני חוזה בכוכבים, שאתה תרד מן המלוכה, ובכן תראה שלא תהיה בעצבות כשתרד מן המלוכה, אלא כל העבודה שלך זה לזכות להיות בשמחה גם כשאתה יורד מן המלוכה. ואז אומר לו המלך אומר לבן שלו, אני חוזה בכוכבים. הזכרנו את זה שבוע שעבר, שמה הסיבה שרבנו אומר שהוא רואה את זה, המלך אומר, אני רואה את זה בכוכבים, אני חוזה את זה בכוכבים שאתה תרד מן המלוכה. אז רבנו בדרכו, בקודש, בכל מילה ומילה, הוא רמז לנו רמזים מאוד מאוד עמוקים. התנועת הכוכבים זה טבע העולם. ומה זה טבע? מה זה נקרא טבע? החזון איש אומר שטבע זה נקרא הרצון המתמיד של הקדוש ברוך הוא. ורואו את הדבר, באמת, אין הבדל מצד הקדוש ברוך הוא בין נס לבין טבע. זה אותו דבר. כמו שהנס, שינוי מאורעות העולם, להעמיד את ים סוף, כמו בשתי חומות, זה ודאי שזה הרצון של הקדוש ברוך הוא. אותו דבר, כשים סוף זורם, זה גם כן הרצון של הקדוש ברוך הוא. ההבדל הוא שיש רצון שהוא קבוע כל יום, כל יום הוא הקדוש ברוך הוא אומר לשמש לזרוח, וכל יום אומר לה לשקוע, אז לכן היא זורחת ושוקעת השמש. לא שיש איזה מישהו אחר שקובע פה שהשמש תזרח או תשקע. הזכרנו בשבוע שעבר שבמדע יש שאלה שכבר דורות שואלים אותה. המדענים יודעים שיש כזה דבר שנקרא חוק המשיכה. מה זה חוק המשיכה? שני גופים מושכים זה את זה. כדור הארץ, למה אנחנו לא מתעופפים באוויר? למה אנחנו לא... אם אדם יעלה הריח, הוא יקפוץ, אז הוא יכול להגיע לגובה של כמה... בבניין של כמה קומות. פה אנחנו לא יכולים. כי כדור הארץ, יש לו משקל, מסה כבדה, אז הוא מושך אותנו. אז זה כולם יודעים, כולם מכירים את זה מכיתה A, כולם למדו שיש חוק המשיכה. אז המדענים שואלים שאלה, למה יש חוק המשיכה? השאלה הזאת, אני רוצה לספר לכם, כבר נכתבו על זה אלפים אלפים של ספרים, ובכל ספר אלפים של סברות, אז זה אלפים של אלפים של סברות, ורעיונות, ומחשבות, ומשוואות, וכל מיני הדברים הכי מתוחכמים בעולם, למה יש חוק משיכה? ואף אחד לא יודע למה יש חוק משיכה. ואף אחד לא יודע למה יש חוק משיכה. אז מה הייתה הטעות של המדענים? הטעות של המדענים שלא הלכו לאיזה כולל, פתחו את הדלת של הכולל, היו שואלים שם אחד האברכים, תגיד, למה יש חוק משיכה? אז במשפט אחד הוא היה אומר להם את זה, פותר להם את כל הבעיות. מה הוא היה אומר להם?
אבל אני אגיד לכם, אתם יודעים למה יש חוק משיכה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה חוק משיכה. זה הכל. הקדוש ברוך הוא אמר שיהיה חוק משיכה, אז נהיה חוק משיכה. אין לזה שום סיבה אחרת. אז יש כזה דבר שנקרא רצון קבוע, רצון מתמיד. הקדוש ברוך הוא עשה טבע, טבע זה הרצון הקבוע של הקדוש ברוך הוא. אז ככה אומר החזון איש. אז אומר המלך לבן שלו דבר מאוד מאוד עמוק. הוא אומר, אני חוזה בכוכבים שאתה תרד מן המלוכה. מה זה לרדת מלוכה, מהמלוכה? מה הכוונה לרדת מן המלוכה? לפעמים הבן מלך, לפעמים הוא יורד מן המלוכה, הוא מפסיד את המלוכה. הבן אומר, את היסוד הגדול, כל אדם חייב להיות בימי חייו עליות וירידות. יש זמנים שאדם מאיר לו מוחין ודעת ואור, וכל מה שהוא יעשה בזמן הזה הוא יצליח וילך לו טוב, אבל יש זמנים שאדם יילקח ממנו. הדעת יתקח ממנו, האור יילקח ממנו. אתמול שהיה אור, אז כל ספר שהוא פתח, הוא היה הגאון הכי גדול בחולון וכל הפרברים, כל הסביבה. יהיה לו אור, אור של מוחין, אז אין כזה גאון. ועכשיו הוא כבר מתרגז, זה כבר שבוע ימים ככה רצוף, שיש לו את האור הזה, אז אדם שוכח שלפעמים יש אור, לפעמים אין אור. פתאום הוא קם בבוקר, והוא פותח את הספר, הוא אפילו לא יודע לצרף את האותיות זה לזה. אז אנחנו רואים, יש לנו ימים של גדלות, יש לנו ימים של קטנות. אז זה מה שרבנו אומר, כשאתה מלך, אז הבן אומר, זה זמני הגדלות. אבל אומר המלך לבן שלו, תדע לך, אתה גם תרד מן המלוכה. תדע לך, אני כבר מודיע לך, אני חוזה את זה בכוכבים. למה רבנו אומר שהוא חוזה את זה בכוכבים? הבנו רומז נושא ועניין מאוד עמוק, כמו שהזכרנו את זה. כמו שהכוכבים זה הרצון הקבוע, זה החוקים שהקדוש ברוך הוא מקיים בבריאה, אז המלך, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, לבן שלו, הבן מלך זה כל יהודי, אומר לו תדע לך, כך גם יש חוקים קבועים, אתה תרד ואתה גם תעלה, יש עליות ויש ירידות, וזה נקבע שיהיה לאדם עליות וירידות, זה לא עכשיו בגלל שאתה טעית, או שאולי אשתך היא לא התנהגה אליך יפה, אז אתה בצמצום, אולי הראש כולל, אולי המנהל עבודה, אולי השכנים לא מתנהגים יפה. אז כל פעם שיש לנו איזה צמצום, איזה קטנות, אנחנו מיד מוצאים, מיד אנחנו מחפשים מי הגורם לזה ומוצאים אותו. אומר לנו רבנו, תדע לך, לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את הירידות של העולם. זה, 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 זה יסוד גדול מאוד. בקף A באלול, לפני 5,774 שנים, בקף A באלול, הקדוש ברוך הוא התחיל לברוא את העולם, זה יום א' לבריאת העולם, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והיא יום אחד, זה היה קף A באלול, אומר, אחד מגדולי המקובלים בדורות האחרונים, הרשש, אומר שמי י' ז' באלול, עד קף ד' באלול, לפני בריאת העולם, הקדוש ברוך הוא ברא את הירידות של כל יהודי ויהודי. אז זה סוד, כמובן, בקבלה שנקרא סוד שבירת הכלים. אבל אומר, אחד מגדולי המקובלים, הלשם שבו בהחלמה, אומר, כל המשברים וכל הירידות וכל הניסיונות שעובר על האדם היהודי נקבעו בשבעה ימים שבין י' ז' בלול לקו ד' בלול. הכל כבר נקבע. זה מה שהמלך אומר לבן שלו. המלך אומר לבן שלו, אני חוזה בכוכבים שאתה תרד מן המלוכה. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, כמו שבראתי כוכבים ויש להם מסילות, יש להם את הדרכים שלהם ואת החוקים הקבועים שבהם הם נעים, כך גם יש חוקים קבועים שאדם יהודי ירד ואדם יהודי יעלה. תמיד יש עליות וירידות. אם כך, מיד מתעוררת השאלה, אם כך, מה הניסיון שלנו? מה הבחירה? איפה נקודת הבחירה? אם נקבע שיהיה לנו ירידות, אז איפה הבחירה שלנו? אז אומר רבנו, הבחירה היא איך להתנהג בעלייה ואיך להתנהג בירידה. זה לא נקבע. איך אנחנו נתנהג בעלייה ואיך אנחנו נתנהג בירידה, זה לא נקבע. והניסיון שלנו זה איך נתנהג במצבים האלה. אבל זה שחייב להיות לאדם במשך חייו, ימים של עלייה, ימים של גדלות, מאיר לאור גדול, ובשמחה, ובחיות, ובהתעוררות, כל מה שהוא יעשה, הכל יהיה על הצד הטוב ביותר, כמו שיש את המצבים האלה, בהכרח יש גם את המצבים ההפוכים לזה, שצריכים לרדת למציאות של קטנות וניסיונות וקשיים. אז אומר המלך, כל הסיפור הזה בא לעזור לנו לדעת איך להתנהג. כשאנחנו מלך, כשאנחנו יורדים מן המלוכה. כל הסיפור, כל המעשה בשבעת הקבצנים. אבל פה הוא אומר לו את היסוד של כל הסיפור. הוא אומר לו, אני כבר אומר לך את העצה היסודית ביותר. מהי העצה היסודית ביותר? הבן, המלך אומר לבן שלו, שגם כשתרד מן המלוכה,
הניסיון שלך יהיה להיות בשמחה, לא ליפול לידי עצבות. והפירוש הדבר, בעצם רבנו אומר פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. רבנו אומר כל התורה, כל המצוות, הכל עומדים על היסוד הזה לעזור לנו, לתת לנו כלים ללמד אותנו, להיות בשמחה, בין אם אנחנו בעלייה, בין אם אנחנו בירידה. כשאדם נמצא בעלייה, לא צריך להגיד לו להיות בשמחה. זה המציאות הפשוטה, הטבעית, שאדם יהיה בשמחה, כשהוא מצליח, הכל הולך טוב, ויש לו גדלות מוחין, ועדיין שאדם יהיה בשמחה. אבל ברגע שאדם נופל לקטנות, מסתלק ממנו הדעת, האור, מיד היצר הבא, ועיקר היצר הרע זה עצבות, כמו שרבנו גילה לנו את היסוד הזה, יותר משהיצר הרע רוצה את העבירות, הוא רוצה את העצבות שבאה אחרי העבירות, כי עיקר נשיכת הנחש, רבי נתן אומר בליקוטי הלכות, זה העצבות, שהיצר הרע, הנחש, מצליח להפיל את האדם לעצבות, לכן אומר המלך לבן שלו, כל הניסיון שלך, היסוד של הניסיון שלך, זה לברר את השמחה מתוך העצבות, דהיינו, שגם אם יעבור עליך מה שיעבור עליך, לא תיפול לעצבות. וזה צריך קצת להתבונן בזה. צריך קצת להבין מה הסיבה, מדוע רבנו מכל המידות, מכל ההרגשות, מכל חלקי התורה, רבנו מעמיד את כל התורה כולה, את כל הניסיונות, הכל על נקודה של עצבות ושמחה. עצבות זה סיטרא אחרא, שמחה זה קדושה. מדוע רבנו מעמיד את הכל על שתי הנקודות האלה? כי זה שעכשיו הדבר הראשון שהמלך אומר את זה לבן שלו, הרבנו מלמד אותנו בזה, שיסוד כל הסיפור וכל מה שיהיה אחר כך, ואחר כך הוא יגלה כאלה סודות וכאלה תיקונים ודברים מופלאים מאוד, שמעולם לא נכתבו מה שכתוב בהמשך הסיפור, ואם כל זה רבנו אומר, היסוד של הכל זה הבירור בין העצבות והשמחה. אז צריך להבין מדוע רבנו כל כך נותן דגש כל כך גדול לעניין השמחה. מסביר רבי נתן יסוד מאוד גדול בדבר הזה. אומר רבי נתן, אנחנו יודעים, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם בחירה, עם עבודה, עם ניסיונות, קשיים. זה המציאות שאנחנו נמצאים. יום יום אנחנו מרגישים את זה, אנחנו חווים את זה. לכאורה מתעוררת השאלה שכבר צדיקים גדולים במשך הדורות שאלו, בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדרך הזאת? מה הסיבה? יש לזה כמה, אנחנו יכולים להתייחס לזה מכמה צדדים, מכמה כיוונים. אבל דבר אחד, מה נדרש מאיתנו? מדוע הקדוש ברוך הוא שלח אדם יהודי, נשמה אור אין סוף, חלק אלוקא ממעל, חצובים מכיסא הכבוד, שלח אותנו ממש למקומות הכי נמוכים בבריאת העולם. זה לא זה, אומרים שיש ארבע עולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. ואנחנו נמצאים בעולם התחתון, עשייה. אומר הרשע שאנחנו לא נמצאים בכלל בעולם העשייה, עולם העשייה זה אלף אלפי מדרגות יותר גבוה מאיתנו. אומר הרשש, מתחת לעולם עשייה יש קליפת נוגה, זה טוב ורע. מתחת לזה יש את הנחש, ובנחש יש בטן הנחש. אומר, אנחנו נמצאים בכלל בבטן הנחש. אנחנו נמצאים במקומות עם הסיטרא אחרא הכי גדולה, עם המלחמות הכי גדולות בעולם. הקדוש ברוך הוא לקח את אותנו, כל יהודי, חלק אלוקא ממעל, ושלח אותנו לכזה מקום קשה, לכאלה מלחמות, לכאלה אדם רק, היום אדם לוקח אוויר מהמולקולות באזור גוש דן, פעם אתם זוכרים, היה חמצן, חנקן, המולקולות היו מורכבות מחמצן וחנקן, עכשיו זה מולקולות אחרות, אני לא יודע אם אתם עוקבים אחרי ההתפתחויות המדעיות, עכשיו זה כבר מולקולות אחרות, זה מורכב ממולקולות של תאוות ממון, תאוות ניאוף, כבוד וגאווה, זה מולקולות חדשות לגמרי. אדם נושם, הוא כבר בתוך בלבולים, בתוך הסתרות, בתוך מלחמות. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? למה הוא שלח אותנו למציאות כזאת? אז זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, וזה ידוע הדבר הזה. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו מתוך המקום הזה, שנקרא בטן הנחש, הכוונה זה כל זה הסתרות פנים ומלחמות, שמתוך המקום הזה אנחנו נלחם להתחבר איתו. זה התכלית של כל בריאת העולם. בריאת העולם זה בריאת העלמה. הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לפה, לעולם הזה, שכל יהודי ויהודי, לפי הניסיון והשורש הפרטי והמיוחד שלו, ילחם את המלחמה שלו, איך אני חוזר להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. איך אני מצליח לבקוע אין ספור מסכים שיש בעולם, וכל הפיתויים וכל היצרה, ועם כל זה אני זוכר להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. זה ידוע, זה כתוב הרבה מאוד בספרים הקדושים, שזה תכלית כל העבודה שלנו. תכלית כל העבודה שלנו. התורה, המצוות, הצדיקים, העצות של הצדיקים, זה עוזר לנו, זה נותן לנו כלים, איך אנחנו זוכים ממקום כל כך
חשוך ממקום כל כך קשה, בכל זאת להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. זה כל המלחמה, זה הכל עומד על זה. אומר על זה, על היסוד הזה, אומר רבי נתן דבר נפלא מאוד. אומר רבי נתן, כשאדם זוכה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, זה השורש של השמחה. כשאדם נופל לפירוד, ברור של דבר שיש מסכים, מתגברים המסכים, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, זה שורש העצבות. הרבה סיבות בעולם גורמים לאדם לשמחה. הרבה סיבות גורמים לאדם לעצבות. השורש של השמחה והשורש של העצבות זה חיבור או פירוד. כשאדם מתחבר עם הקדוש ברוך הוא, בזה הוא בונה את השמחה. ברגע שאדם עוסק בפירוד מהקדוש ברוך הוא, בזה הוא בונה בתוכו חלילה את העצבות. לכן רבנו אומר, כשרבנו אומר לבן מלך, ראה להיות בשמחה גם כשאתה יורד מן המלוכה, אומר לו דבר גדול מאוד, אומר, זה כל השליחות שלך. כל השליחות שלך שתתחבר איתי כשתהיה מלך. אבל יותר גדול מזה, תתחבר איתי גם כשאתה לא תהיה מלך. גם כשתרד מן המלוכה ותהיה בקטנות ובצמצום ויבזו אותך והמציאות תבזה אותך, כל מיני קשיים, כל מיני ירידה מן הבחינות של ירידה מן המלכות, אז אומר, מה זה להיות בשמחה? זה לא עכשיו לקחת סתם איזה פעולה סתם לשמח. אלא רבנו אומר לנו פה נקודה מאוד עמוקה. גם אם אתה בעלייה, גם אם אתה בירידה, אתה תמיד תחפש את העצות איך אני מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. וזה התורה והצדיקים מלמדים אותנו. איך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא בכל מקום. לכן אם אדם יכול להיות שהוא עושה פעולות לשמח את עצמו. מה יכול להיות פעולה שמשמח אותו? איפה שהוא גדל, ככה חינכו אותו, הוא תמים, הוא לא מבין כלום. אמרו לו, תשמע, בערי ההימלאיה יש מסיבה. מי שזוכה, המסיבה הזאת נמשכת 3 ימים, ויש שם דרכים, יש נתיבים. אתה הולך שם, אתה עולה על אחד הגבעות הכי גבוה, הערים הכי גבוהים בהימלאיה, ומהגבעה הזאת יש עוד דרכים לעלות לשמיים. וכל מי שיזכה להיות במסיבה הזאת, יזכה להיות בשמחה הכי הכי גדולה. מעולם לא הייתה כזאת מסיבה, הוא יהיה בשמחה הכי גדולה. אותו אחד אמר, אני רוצה להיות בשמחה, נסע להם על המסיבה הזאת, ושם היו עוד נתיבים לעלות לשמיים, תלוי כל מיני נתיבים, כדורים, עשבים, כל מיני דברים, הוא עלה לעולם האצילות, יש אצילות דקדושה, יש אצילות דקליפה, זה הכל, זה לעובד זה עשה אלוקים, עלה לעולמות, היה בשמחה, חזר הביתה, עכשיו הוא אומר, אני גם מספר לחברים שלי, איזו התרוממות רוח, איכשהו חוזר לארץ, הוא פתאום כולו מלא דיכאונות. פתאום הוא מלא עצבויות, הוא הלך לחפש איזה פסיכולוג שיעזור לו, למה הוא עצוב. אז הפסיכולוג אמר לו, כי היית רק במסיבה אחת. אתה צריך לנסוע לעוד 4 מסיבות, ואז תתקן נפש רוח לשווה חיה יחידה, ותהיה בשמחה. כל נסיעה שהוא עושה הוא עוד יותר בעצבות. מדוע? מדוע? כי הפעולה הזאת, זה פעולה שעושה פירוד בין הנשמה לבין הקדוש ברוך הוא. היא עושה פירוד בין הנשמה לבין הקדוש ברוך הוא, מה הוא עושה? אולי באותו רגע הוא שומע מוזיקה כזאת, והוא צוחק, והוא ישן משהו, אז הוא קופץ באותו רגע. זה לא שמחה, זה הרס. כי הוא הורס עכשיו את הנפש שלו. למה הוא הורס את הנפש? כי הוא עושה פירוד בינו לבין הקדוש ברוך הוא. לכן, ברגע שתיגמר המסיבה, פתאום הוא רואה שהוא בעצבות, הוא בדיכאון. למה הוא בעצבות בדיכאון? כי הוא עשה עוד מסך בינו לבין הקדוש ברוך הוא. לעומת זה, ברגע שאדם עושה פעולות של להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, לאט לאט פתאום הוא מתחיל לראות שנבנה לו השמחה. לדוגמה, הוא הולך לאיזה חסיד ברסלב, הוא אומר לו, איך אני זוכה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא? תגיד לו, ב1:30 בלילה, בשדה שם, אתה מכיר שם את השדה, לך תדבר שעה עם הקדוש ברוך הוא. הוא הלך לשדה. אז הוא לא כל כך רגיל, הוא פחד, הוא לא ידע, אולי יש פה דובים, יש עריות, הוא לא מכיר את השדה פה. זה אמרנו פעם שמישהו סיפר לי ביער בן שמן שהוא ראה שם דוב. אמרתי לו, אין כזה דבר, אין דובים ביער בן שמן, אבל זה היה אחת הפעמים הראשונות שהוא היה שם בלילה, אז הוא ראה דובים. אז הוא כל השעה הזאת פחד, בקושי דיבר עם הקדוש ברוך הוא, אז הכל חושך, לא היה שם בכלל לא מסיבה ולא צלילים ולא אורות. חזר הביתה, הוא כולו מלא שמחה. עולם הפוך הייתי. איך זה יכול להיות? כי פה הוא התחבר עם הקדוש ברוך הוא, פה הוא נפרד מהקדוש ברוך הוא. זה הסוד. כשאדם עושה פעולות שמחברות אותו עם הקדוש ברוך הוא, יכול להיות שבאותו רגע של הפעולה, אז האדם יעשה דברים של חושך. אמצע הלילה, זה שדות, קברות צדיקים, נוסעים ליוסף הצדיק. אני זוכר שהיינו נוסעים ליוסף הצדיק. היינו מגיעים שם הכל ערבים, הכל שם דמיונות של כל מיני פחדים וכן הלאה. היינו חוזרים מיוסף הצדיק, היינו מרגישים את השמחה הכי גדולה בעולם. איך יכול להיות שבלב
כפר ערבי, השכונה הערבית שם, אחת המסוכנות ביותר, בבלטה, איך שם דווקא מגיעים לכזאת שמחה. כי יש שם הצדיק שמחבר אותם עם הקדוש ברוך הוא. אז זה יסוד מאוד גדול. שאדם עושה פעולות להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, הוא זוכה לשמחה. כשהוא עושה פעולות של פירוד, אז בזה חלילה הוא מתחבר עם נקודת העצבות. לכן המלך אומר לבן שלו, המלך אומר לבן שלו, ראה להיות בשמחה. פירוש תעשה את כל הפעולה, את כל העבודה, איך אתה מתחבר איתי גם בעלייה וגם בזמני הירידה. לפני כמה ימים הייתה לי פגישה מעניינת. נפגשתי עם איזה פסיכולוג קליני מאוד מאוד בכיר, עשרות שנים של ניסיון יש לו, הוא מהבכירים בארץ ישראל. אני לא יודע אם אתם יודעים, אנחנו לא רוצים חס ושלום לבזות שום פסיכולוג, שום דוקטור לפסיכולוגיה, הם גם לא אשמים. רק דוקטור לפסיכולוגיה קלינית זה קיר עווה, מאוד מאוד עווה, קיר בטון, מאוד מאוד עווה, בינו לבין האמת. פשוט, ככל שהוא לומד יותר פסיכולוגיה, הוא יותר עושה הסתרות ומסכים בינו לבין האמת. אבל זכיתי לפגוש דוקטור לפסיכולוגיה קלינית, הוא ביקש להיפגש, והוא אמר לי ככה, הוא סיפר לי דבר מעניין. הוא אמר לי, בשנתיים האחרונות, יצא לי, הוא חוזר בתשובה כבר הרבה שנים, אומר לי, כל ספר שאני פותח של רבי נחמן מברסלב, אומר, אני קורא משפט, אומר, תראה, המשפט שאני קורא בתורות של רבי נחמן, בסיפורים או בשיחות של רבי נחמן, זה תורות של מאות שנים חוקרים בפסיכולוגיה. משפט אחד בליקוטי מוהר"ן, הוא אמר לי, ככה אמר לי, אומר, זה אלפים של ספרים ושל תיאוריות בפסיכולוגיה, אומר, נמצאים במשפט אחד של רבי נחמן ברסלב. אז הוא אומר, קודם כל הבנתי שיש פה, קודם כל יש פה איזה פסיכולוגיה שאין בשום ספר. אז אני פסיכולוג, אז אני חייב ללמוד את זה. והוא התקדם, הוא ראה, הוא חפש את האמת, ברוך השם, אז זה הגיע לזה. אז הוא אמר לי ככה, הוא אמר לי, אני אגיד לך מה יסוד המחלות נפש, מה הרפואה למחלות הנפש. ככה הוא אמר לי. הוא אמר לי, כל המחלות נפש זה שהאדם, הנשמה של האדם היהודי התרחקה מהקדוש ברוך הוא. לרפות את האדם היהודי, לרפות נשמה, לרפות נפש של אדם חולה נפש, זה לראות איך לחבר אותו עם הקדוש ברוך הוא. זה היסוד של הבעיה. אומר, כל הבעיות, כל המיני הבעיות שתיקח, הכל זה פירוד מהקדוש ברוך הוא. רפואות תחבר בחזרה. אז שאלתי אותו, ואיך מחברים? אמר לי, איך מחברים? זה אתה צריך להגיד לי, כי יש לי בזה ספקות. אמרתי לו, מה הספקות? אמר, תראה, הספק שלי, שרבי נחמן אמר, שצריך כל יום שעה התבודדות. קודם כל הוא אמר לי ככה, היסוד של כל הרפואות זה התבודדות. כי ככה האדם מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אז אמרתי לו, אז אם כך, מה הספק? הוא אמר, הספק שאני לא רואה שאני יכול לשלוח את החולים שלי ישר לשעה התבודדות. אמר לי, אפשר לשלוח אותם ל-20 דקות התבודדות? אמרתי לו, אי רצון, שבעכשיו אתה תהיה אחראי על כל המחולי פסיכולוגיה, אוניברסיטאות לפסיכולוגיה במדינת ישראל. אתה תרפא פה את כל עם ישראל אם אתה תהיה אחראי. זה סיפור אמיתי. בסופו של דבר הסכמנו שלחולים אפשר להתחיל מ-10 דקות התבודדות, לעלות לאט לאט ל-20 דקות התבודדות. הסכמנו שאפשר ללכת גם בדרך הזאת. אז זה כל מה שהמלך אומר לבן שלו. המלך אומר לבן שלו, ראה להיות בשמחה, אז עכשיו רבנו לא אומר סתם פה איזה דבר חיצוני, פשוט, תהיה בשמחה. אלא רבנו אומר פה יסוד מאוד עמוק. הוא מגלה לו את היסוד של כל בריאת העולם, הוא אומר לו, כל העלייה והירידה נקבעו. איפה הבחירה שלך? להתחבר איתי גם בעלייה וגם בירידה. זה הכוונה להיות בשמחה. כשאתה תתחבר איתי, אז אתה תהיה בשמחה. ואז נתן לו את המלוכה, מסר את המלוכה לבן, וקיבל הבן מלך את המלוכה ביד רמה, ועשה לו שרי מלוכה, ודוכסים ושרים וחי. וזה הבן מלך היה חכם, והיה אוהב חוכמה מאוד. והיו אצלו חכמים גדולים, וכל מי שהיה בא אצלו עם איזה דבר חוכמה, היה אצלו בחשיבות גדול מאוד. ומרוב שכל המדינה היו אוהבים חוכמה, עסקו כל המדינה בחוכמות, ושכחו תכסיסי מלחמה. וכששכחו תכסיסי מלחמה, היו חכמים מופלגים גדולים מאוד,
ומחמת ששכחו תכסיסי מלחמה, ומחמת החוכמה הגדולה שלהם, נתפקרו החכמים של אותו המדינה, ומשרו גם את הבן מלך הנ"ל. והחכמים והבן מלך של המדינה הזאת התפקרו. מה זה התפקרו? כפרו בשם. נפלו מכל התורה, נפלו מכל האמונה, הגיעו לכפירה. והבן מלך הנעל, מחמת שהיה בו טוב, כי נולד עם טוב, והיו לו מידות טובות וישרות, היה נזכר לפעמים, היכן הוא בעולם ומה הוא עושה. והיה גונח והיה מצטער ומתענח על זה שנפל למבוכות כאלה. אבל תכף שהתחיל להשתמש עם השכל, חזר ונתחזק אצלו האפיקורסות כנ"ל. ופה נגמר הסיפור של הבן מלך. בשלב זה, עכשיו צריך לראות איך מתקנים את הבן מלך. זה הסיפור שרבנו לא סיים, אבל כרגע רבנו את הסיפור של הבן מלך פה הוא מסיים ומתחיל סיפור חדש. הבן מלך נפל לכפירה. ואומר הבן, ורבנו אומר, למה הוא נפל לכפירה? מחמת שהוא היה אוהב את החוכמות, והוא כל כך אהב את החוכמות, עד שמרוב אהבת החוכמות שלו שכח תכסיסי מלחמה, ואז מהחוכמה, מהרוב חוכמה שלו, ומזה שהוא שכח תכסיסי מלחמה, מזה נגרם שהוא נפל לכפירה. ואנחנו צריכים להבין מה רבנו מתכוון בזה. מה העומק של הדברים? מדוע שאדם חכם מאוד זה בהכרח שהוא יפול לכפירה? הרי כל התורה שלנו זה אדרבה, כל המושג, כל אחד שקצת קשור לתורה, ואנחנו יודעים את זה במשך כל הדורות, תמיד העם ישראל זה נקרא עם הספר. תמיד יהודים רצו להיות חכמים, תלמידי חכמים, רוצים ללמוד תורה. את מי אנחנו משבחים בדרך כלל? את הרבנים הגדולים שהם החכמים הכי גדולים. רבנו בעצמו גילה ששורש לשמתו זה בפסוק נחל נובע מכוח חוכמה. ובכל אופן אנחנו רואים שרבנו אומר שבגלל החוכמות נפל לכפירה. זה, מה שרבנו אומר פה זה קשור גם לסיפור אחר, לסיפור החכם והתם. במעשה מהחכם והתם, אז רבנו מאוד מאוד מגנה את החכם ומאוד משבח את התם. וגם שם החכם, בגלל החוכמה הגדולה שלו, נפל לכפירה. וזה לא ברור, אנחנו צריכים להבין מדוע רבנו מגנה כל כך את החוכמה, ורבנו אומר, החוכמה גורמת לאדם ליפול לכפירות. למה שהחוכמה תגרום לנו ליפול לכפירות? אומר רבנו יסוד מאוד גדול. באדם עצמו, בכל אחד מאיתנו, יש שני חלקים כלליים של עבודה והתקשרות עם הקדוש ברוך הוא. יש חלק שנקרא החכם, ויש חלק שנקרא התם. אם אנחנו עובדים על שני החלקים, גם של החכם וגם של התם, אז הייחוד הזה, ההתקללות, גם של החכם וגם של התם, זה הדרך שאדם לא ייפול ואדרבה. שראש ירבה בחוכמה הוא יעלה מעלה מעלה. מה שרבנו אומר פה, שהחכם נפל לכפירה, ואותו הדבר גם החכם בסיפורי מעשיות של החכם והתם, נפל לכפירה, אז אומר רבנו, מדוע הם נפלו לכפירה, החכמים האלה? הם לא נפלו בגלל שהם חכמים. בגלל שלא היה להם את העבודה ואת הבחינה של התם. כי העבודה השלמה זה, העבודה השלמה של כל יהודי, שיהיה לו גם בחינת חכם וגם בחינת תם. אם לאדם יש רע, אם אדם הולך רק בדרך החכם, אז הוא ייפול לכפירה. לכן צריך את שתי הדרכים האלה. וצריך להבין מה הם שתי הדרכים. מה הכוונה שיש לכל אחד מאיתנו גם בחינת דרך החכם וגם בחינת התם. ואנחנו תמיד צריכים לעשות התקללות ואיחוד של דרך החכם עם דרך התם. מה הכוונה? מה המשמעות של הדברים? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, דרך החכם היא מובנת. דרך החכם משמעותה של האדם היהודי יש כוחות. כוחות שכליים, כוחות יכולת לחשוב, ללמוד, להתקדם. כל אחד לפי הכלים שהקדוש ברוך הוא נתן לו. ואנחנו צריכים לנצל את הכוחות שלנו, כמה שכל אחד כמה שיכול, יותר להרבות בלימוד התורה, בהבנה, בעיון, בעמקות, מיותר, מפחות. העיקר שאדם ישתמש בכלים, בכוחות שהקדוש ברוך הוא נתן לו. וכמובן שלכל אחד זה עניין אחר לגמרי. זה לא משנה. העיקר שאדם ישתמש בכוחות של המחשבה, של החוכמה, שהקדוש ברוך הוא נתן לו, שישתמש בהם, ועל ידי שילמד תורה, את כל החלקים של התורה, כל אחד לפי בחינתו. זה נקרא בחינת החכם. אבל אומר רבי נתן, שכל אדם חייב לו גם דרך ועבודה שנקראת בחינת התם. ומה היא בחינת התם? בחינת התם זה, יש כאלה דרכים שנקראים דרכי התמימות והפשיטות. דרכי התמימות והפשיטות זה, שהאדם יודע, אדם מבין, אם כל מה שזכיתי ללמוד, זכיתי להבין, זכיתי להחכים, אם כל זה
אני עוד הרבה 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 מאוד לא יודע והרבה לא מבין, גם בחיים שלי עוד הרבה אני לא מבין, וכשאני לא מבין, כשאני בפרשיות דרכים, אני בכל מיני מבוכות, בכל מיני מצבים של ערפל, ואני בא לקדוש ברוך הוא בבחינת הטעם ולא בבחינת החכם. ולבוא לקדוש ברוך הוא בבחינת הטעם זה הכוונה, דרך אמונה בחרתי, אומר דוד המלך, בחרתי זה כתר, אבל דרך אמונה בחרתי, זה הדרכים של התמימות והפשיטות, זה דרכי האמונה והתפילה. הדיבורים שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, שאדם מתפלל, אם זה תפילה, התפילות המסודרות, תהילים, ליקוטי תפילות, תיקון הכללי, הדיבורים שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, הדרך של התפילה וההתבודדות זה היסוד של דרכי אתם. פירוש הדבר שאנחנו צריכים לשלב בתוכנו את שתי הדרכים. מצד אחד דרך החכם זה ללמוד תורה, כל אחד לפי יכולתו, אבל דרך אתם זה לדעת. יש זמנים, יש מצבים שאני צריך עכשיו לעזוב את עבודת הלימוד, את עבודת החוכמה, ללכת לעבודת התמימות. וזה לעשות התבודדות, להתפלל, שמתפללים תפילת 18, להשתדל להתפלל מעומק הלב ולכוון וכן הלאה. ואז האדם זוכה לבנות את עצמו בצורה הנכונה. אבל אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, על דרך הטעם, שזה דרך אמונה פשוטה, שאדם עכשיו הולך בלי דעת, בלי שכל, אלא הולך פשוט מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אומר לקדוש, מבקש ממנו עזרה, אומר לו תודה, כל דרכי התפילה, כל דרכי ההתבודדות, שזה הכל דרך האמונה, דרכי האמונה. אז אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שבאמת דרכי הטעם, דרך הטעם יותר גבוהה מדרך החכם. האמונה הפשוטה והתפילה וההתבודדות יותר גבוהה מלימוד התורה. אנחנו צריכים את שתיהם, אנחנו לא יכולים לוותר על אחד מהם. כל אדם צריך גם את זה וגם את זה. אבל באמת דרך הטעם יותר גבוהה מדרך החכם. מכיוון שדרך החכם היא בחוכמה, בספירת החוכמה, ודרך הטעם היא בכתר. לכן דרך אמונה בחרתי, דרך אמונה כתר. מי שעולה בדרך התפילה וההתבודדות, אז הוא זוכה להתקשר עם הכתר. אבל אומר רבי נתן, בגלל שהעבודה של האמונה הפשוטה, התפילה, ההתבודדות, זה נקרא אלמא דאיטקסיא, זה עולם נסתר. אז אומר רבי נתן יסוד מאוד גדול בזה. מה הכוונה שזה אלמא דאיטקסיא? זה לשון הזוהר הקדוש. מה הכוונה שזה העולם הנסתר? אומר רבי נתן, המשמעות של הדבר שבעולם הזה לא רואים את היופי. אין איזשהו אור, הדר מהעבודה הזאת, אף אחד לא ישבח אותך. אף אחד לא יבוא וידפוק לך על השכם שהיית בשעה התבודדות. בקושי מישהו יודע בך שהיית בשעה התבודדות. שלא יודעים עוד יותר טוב, שלא ידעו בך שהיית בשעה התבודדות. מצד שני, אומר רבי נתן, כשאדם לומד תורה, אז רואים את זה. בפרט התורה שבעל פה, אז אדם יש לו חוכמה, יש לו פלפול, יש לו סברות, יש לו רעיונות יפים להגיד. זה נקרא אלמא דאיטקסיא. את היופי של בחינת החכם אנחנו רואים. ויש לנו גם באמת השתוקקות אמיתית לבחינת החכם. וזה לא חסרון, אדרבה. הכל המרבה בחוכמה הרי זה משובח. אבל בתנאי אחד, שזה לא ימנע ולא יפחית מבחינת הטעם. צריך תמיד לעשות את האחדות של שניהם. אומר רבי נתן, אבל מכיוון שכל עבודת הטעם, שזה תפילה, אמונה, התבודדות, דיבורים עם הקדוש ברוך הוא, זה נמצא באלמא דאיטקסיא, לכן, כל דרכי הטעם, לא רואים מהם כבוד, לא רואים מהם איזשהו, זה גדלות. האדם לא רואה מה הוא פועל בדרכי התפילה וההתבודדות. מכיוון שזה, רבי נתן מסביר, בגלל שזה כל כך גבוה, לא רואים את זה בכלל בעולם הזה. ואז יש יצר הרע, בגלל שזה נמצא כל כך גבוה, וזה נקרא באלמא דאיטקסיא, אומר רבי נתן, יש יצר רע מיוחד לאדם להחליש אותו, או לגרום לו לזלזל בכל הדרך של הטעם, בכל הדרך של תפילה, אמונה, התבודדות. חלק מדרכי הטעם זה התקשרות עם הצדיקים, להדליק נר לצדיק, לנסוע לקברות צדיקים, זה הכל דרכי האמונה. אז יש יצר רע מיוחד שגורם לבן אדם לזלזל בכל הדרך של הטעם. וכשמזלזלים בדרך הטעם, מתחברים יותר ויותר עם דרך החכם, וההתחברות עם הדרך החכם, שהיא לא נעשית בשיתוף עם הטעם, היא מגבירה את הזלזול בטעם. אדם אומר, מה אני אשווה איזה? שתלמיד חכם, יכול להיות מצב, לא שכל תלמיד חכם ככה, אבל יכול להיות תלמיד חכם, שיגיע למצב שיגיד, מה עכשיו אני אתפלל, התבודדות, אני שמעתי הרבה פעמים את הטענה הזאת, לכל העם בשגגה, אנשים אומרים את זה בשוגג, אבל אני שמעתי, אברכים, תלמידי חכמים, אמרו לי, התבודדות זה ביטול תורה, אתה יכול ללמוד תורה בה, בשעה שאתה עושה התבודדות, תסביר לי, תנמק לי, איך אתה לא מפחד שתיתן את הדין,
לעתיד לבוא, זה שאתה ביטלת תורה והלכת לעשות שעה התבודדות. אתה, מי יודע אם אתה לא הולך כל שעה, אולי זה שעה בגיהנום, אולי זה 100 שעות בגיהנום. זה הכפירה, זה הטעות של שהאדם מתנתק מדרכי הטעם, אז האדם יכול להגיע לטעויות כאלה, כאלה. מישהו פעם אמר לי, מה אתם הולכים לדבר? אתם הולכים לשדה. הוא אמר לי, חסידי ברסלב, אתם הולכים לשדה לדבר, לדבר עם עצים. אמרתי לו, אתה לומד תורה, אמרתי לו, תגיד, אתה לא רואה את השטות שבשאלה שלך? אנחנו הולכים לשדה לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לא עם עצים. לפחות, אל תלך להתבודד, אבל לפחות את הדבר הפשוט הזה תבין. איזה מין שאלה הזאת? מישהו הולך לדבר עם עצים? מה חשבת? שברסלב הולכים לשדה, כל אחד יש לו איזה שיח שאוהב לדבר איתו? כשעוזבים את דרכי הטעם, כשעוזבים את דרכי הטעם, מגיעים לשטויות הכי גדולות. זה מה שרבנו אומר, הם מגיעים לכפירה, ממש מגיעים לשטויות. אז מסביר רבי נתן, למה, מה הסיבה שמזלזלים בדרכי הטעם? כי זה אלמא דאיתקסיא. על זה הגמרא אומרת, כרום זולות לבני אדם, אלו דברים שעומדים ברומו של עולם, ובני אדם מזלזלים בהם. רש"י אומר, מה זה עומד ברומו של עולם ובני אדם מזלזלים בהם? רש"י אומר תפילה. יש טבע, על זה רבי צדוק כותב, רבי צדוק הכהן כותב בצדקת הצדיק, שיש טבע בעולם, יש כזה מציאות בעולם, יצר הרע, שגורם לאדם לזלזל בתפילה, לזלזל בכל הדרך של הטעם. ואז, ברגע שאדם מזלזל בדרכי הטעם, ונפרד מדרכי הטעם, אז לאט לאט האדם יותר מתחבר רק עם דרכי החכם, אומר רבנו, תדע לך, מה הסוף של דרכי החכם? כפירה. האדם ייפול לאפיקורסות ולכפירה. לכן, כל הנפילה של הבן מלך, שהוא נפל לחוכמות יתר על המידה, שהחוכמות האלה הובילו אותו לכפירה, הכל היה מחמת שהוא לא זכה ללכת בדרכי הטעם. אומר רבי נתן דבר, יסוד מאוד מאוד גדול על הדבר הזה. אומר, בדורות שלנו, בדורות האחרונים, יש כזו הסתרה גדולה, מדרכי הטעם, שאנחנו כבר אפילו לא יודעים בכלל שיש דרך חכם ודרך הטעם. זה הסתרה בתוך הסתרה. לפעמים אדם יודע שיש עוד כאלה מושגים. הוא יכול להיות שהוא טועה, אבל הוא יודע שיש כאלה מושגים. היום בכלל לא יודעים שיש כאלה מושגים. זה מצד ההסתרה הגדולה שנפלה. אומר רבי נתן, בדורות האחרונים, האדם לא יכול להתחבר עם דרכי הטעם, אלא על ידי הצדיקים המאוד מאוד גדולים, שזה נקרא צדיקי האמת, שעוסקים בתיקון נשמות ישראל, שרק הם יכולים לחבר אותנו בחזרה עם דרכי הטעם. וברוך השם אנחנו רואים, שאדם מתקרב לרבנו, שרבנו בוודאי היה מהצדיקים, כמו שהוא בעצמו גילה, שהוא מהצדיקים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל. כשאדם מתקרב לרבנו, מיד רואים איך שרבנו מכריח אותנו ללכת בדרכי הטעם. מלבד השיחות, לפעד הדעת שהוא מאיר בנו, על חשיבות התפילה וההתבודדות והתשובה, ושאדם יתמודד וילחם בכל קורותיו במידת הגאווה והכבוד, כל זה נקרא דרכי הטעם. כי הצדיקים, זה מה שרבי נתן אומר, שבדורות האחרונים אנחנו צריכים צדיקים מאוד מאוד גדולים, שיגלו לנו וידריכו אותנו ויכוונו אותנו איך הולכים בדרכי הטעם. לפני כמה שנים היה לי בבית ספר מאמרים של כמה מגדולי הדור, וחלק מהמאמרים היו מהרב שח, זצ"ל, שהיה, כידוע, היה ראש ישיבת פונוביץ'. ובשנים האחרונות של חייו של הרב שח, הוא היה מוסר שיחות מוסר בבני ברק, בישיבה בפונוביץ'. אני זוכר את זה, הייתי אז גר בבני ברק, וזכיתי להיות אצלו כמה פעמים ולהכיר אותו. בשיחות, ב3-4 שנים האחרונות שהוא מסר שיחות, הוא כבר לא מסר שיעורים בהלכה, בגמרא, רק שיחות במוסר. בשנים האחרונות היה רוב חסידי ברסלב בבני ברק היו יכולים לשמוע אותו. אז פעם שאלתי את אחד מזקני ברסלב בבני ברק, שהלך לשמוע אותו, אמרתי לו, לא שאני מתנגד חס ושלום, אני מאוד מכבד את הרב שח, אבל איך זה שכל חסידי ברסלב, או רוב חסידי ברסלב, הולכים לשמוע את הרב שח, ראש ישיבת פונוביץ'? הוא אמר לי, הרב שח מדבר מרבנו. שאלתי אותו, למה הוא מדבר מרבנו? כי הרב שח בשנים האחרונות היה רק מדבר מאמונה פשוטה. כל השיחות שלו היה איך מתחזקים באמונה פשוטה, איך מרגישים את הקדוש ברוך הוא בלב, אמונה חושית היה קורא לזה. והיה אומר כל מיני עצות, מה האדם צריך לעשות, איך להתחזק. אז הוציאו ספר של שיחות, קיבוץ של שיחות, שלו והיה לי את החוברת. והיה לי את החוברת הזאת בבית,
אחד מהמעברים דירה, זה איזה לצערי באתי את החוברת הזאת, ואני זוכר לשון שכותב שהוא אמר באחד השיחות. הרב שך כותב ככה, אני אומר, אני מצטט אותו. הוא אמר, בן תורה, אברך בן תורה, שמזלזל בעבודת התפילה, התורה שלו זה כמו גוי של המטורה. עד כדי כך, עד כדי כך, הוא כל כך החשיב את החשיבות של התפילה, הוא אמר, אם זה יהיה תלמיד חכם, יודע את כל השס, אבל אם זה גרם לו לזלזל בתפילה, הוא לא דיבר על התבודדות, הוא דיבר על תפילת 18, אם זה גרם לו לזלזל בתפילה, התורה שלו שווה כמו גוי שלו מתורה. ככה זה הלשון שלו, לא הלשון שלנו. אז זה מה שרבנו אומר. כשהאדם שוחח את דרכי התמימות, אז הוא יכול ליפול מאוד מאוד, מכיוון שכשאדם לא יודע, כשאדם לא יודע שהוא לא יודע, שזה הטעם. הטעם יודע, אני לא יודע, לא כל בעיה בחיים אני יודע לפתור, לא עם כל דבר אני יכול להתמודד. יש דברים שאני צריך להתפלל לבקש מהקדוש ברוך הוא. לחכות, להמתין, יש הרבה מאוד, בחיים שלנו יש הרבה מאוד מצבים שאנחנו צריכים ללכת בדרך הטעם. לפני כמה זמן, ניגש אל היהודי, ברוך השם, מאוד ירא שמיים, והיה לו בעיה, היה בעיה בתוך הבית. אצלו בבית הייתה איזושהי בעיה. והוא אמר לי, תראה, אני צריך להתנהג כלפי האישה והילדים, או א' או ב'. ובאמת, זה מאוד משמעותי אם הוא ילך בדרך א' או בדרך ב'. הוא סיפר לי, הלכתי לצדיקים, לגדולי הדור, למדריכים, רבנים שמדריכים, ואף אחד לא יכל להגיד לי בצורה מוחלטת, האם לעשות א' זה האמת או לעשות ב' זה האמת. אומר, עכשיו יצאתי אחרי כמה חודשים שאני מנסה לברר את האמת, וניסיתי בכל הזה, אני רואה, אני לא יודע, אני לא יודע, אני לא יודע מה האמת, האם צריך לעשות א', אני צריך לעשות ב'. אז הוא אמר לי, הוא לא בא לשאול אותי שאלה, הוא אמר לי, אולי שמעת מחסידות ברסלב, אולי שמעת איזה רעיון, אולי יש איזה רוח הקודש לדעת אם א' זה האמת או ב' זה האמת? אמרתי לו, כן, בברסלב יש רוח הקודש לדעת מה זה האמת. תדע לך, באת למקום הנכון, פה כל חסיד ברסלב יש לו רוח הקודש, אתה הגעת לכתובת הנכונה. אמרתי לו, כל המציאות היא, ואז אמרתי לו לקוטי הלכות, שמשמיים יש מצבים בחיים של האדם שהקדוש ברוך הוא לא נותן לו לדעת את האמת. שילך לשאול נביאים, חוזים, צדיקים, מקובלים, לא משנה. משמיים לא ייתנו לאף אחד להגיד לו את האמת. ישאירו אותו בערפל הזה, ישאירו אותו באי הידיעה הזאת. אז אמר לי, אם כך, אז מה אני יכול לעשות? אז אני לא יודע מה האמת. אמרתי לו, כשאתה מגיע למצב הזה, שאתה לא יודע מה האמת, מה העצה? אתה כל יום צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, הורני השם דרכך, הלך בעמיתך. זה נקרא עבודת הטעם. עבודת הטעם, אתה רואה, הלכת לחכמים, לא שמחת על החוכמה שלך, הלכת לחכמים, לא אומרים לך איך להתנהג, לא יודעים איך להתנהג. כשאתה לא יודע איך להתנהג, אז אתה חייב ללכת בדרכי הטעם, ודרכי הטעם זה דיבור עם הקדוש ברוך הוא. תגיד כל יום לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, אני לא יודע. אני לא יודע אם א' זה האמת, אני לא יודע אם ב' זה האמת. וזה, אני מבין שא' זה יכול להיות שיא האמת, ב' יכול להיות שיא השקר, ואני לא יודע לברר את זה, או הפוך, אני לא יודע לברר את זה. כי לפעמים יש שתי דרכים, אחד זה התיקון הכי גדול בבריאה, והשני זה הקלקול הכי גדול בבריאה, והאדם עצמו לא יכול לדעת את זה. מה יעשה האדם? מה יעשה האדם כדי לברר את זה? אומר רבי נתן, רק יבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא שיעזור לו לא לטעות. ובדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. אתה רוצה את האמת, אז משמיים יוליך אותך את האמת. ראינו, לפני כמה ימים ראינו מדרש, מדרש תנחומה, זה מדרש פילאי מאוד. זה מדרש בסוף פרשת וירא, שבסוף פרשת וירא מסופר על הניסיון מהעקדה שהיה לאברהם אבינו. אומר מדרש תנחומה, שאברהם אבינו כידוע הלך 3 ימים להר המוריה, לעקוד את יצחק. אומר המדרש שבדרך, אחרי יומיים הליכה, בא אל אברהם אבינו עשה מחמם בעצמו. חופש, התחפש לבן אדם, עשה מחמם, ואמר לאברהם אבינו, אברהם, לאן אתה הולך? אז אברהם אומר לו, אני הולך ללמוד עם יצחק תורה. אז הוא הסתכל עליו, עשה מחמם, ככה אומר המדרש, הסתכל עליו, אמר לו, תגיד לו, אתה חושב שאני לא הייתי בשיחה שהייתה לפני יומיים? אני לא שמעתי שאמרו לך ללכת לעקוד את יצחק? למה אתה אומר לי שאתה הולך ללמוד את התורה? אתה הולך לעקוד אותו. הוא אמר לו, כן, הקדוש ברוך הוא ציווה אותי לעקוד את יצחק, אני הולך לעקוד אותו. אמר לו, עשה מחמם. וכי אתה חושב שהקדוש ברוך הוא אמר לך לעקוד את יצחק? אתה חושב שהקדוש ברוך הוא אמר לך לעקוד את יצחק? זה נראה לך הגיוני? שהקדוש ברוך הוא אמר? זה היה, עשה מחמם אמר לך לעקוד את יצחק. אני שליח של הקדוש ברוך הוא, שבאתי להציל אותך מלרצוח את הבן שלך.
אם אתה תעלה את יצחק לעולה, תשחט אותו, אתה תהיה רוצח. מה אתה חושב? זה אומר, המדרש אומר, הסמך מהם אמרנו, אז נראה לך הגיוני? שהקדוש ברוך הוא יגיד לך לרצוח, לעלות את יצחק לעולה על המזבח? אני שליח של הקדוש ברוך הוא, באתי להציל אותך. הסמך מהם בעצמו אמר לך לעשות את זה. אומר המדרש, אמר אברהם, אבינו לסמך מהם, אתה שקרן. הקדוש ברוך הוא אמר לי לעקוד את יצחק, ואתה הסמך מהם בעצמו. שואלים פה את השאלה, זה מדרש פליאה הדבר הזה. שואלים פה שאלה, איך אברהם ידע? איך אברהם עכשיו אמור לדעת בכלל מי דיבר איתו ומי זה שעומד? אולי זה באמת מלאך? מאיפה אברהם אבינו יודע? מאיפה אברהם אבינו יודע שבאמת לפני יומיים הקדוש ברוך הוא דיבר איתו ועכשיו הסמך מהם דבר איתו? אולי זה באמת הפוך? בשכל אברהם אבינו לא יכול לדעת. אברהם אבינו לא יכול לדעת אם א' זה האמת או ב' זה האמת. אין לו שום אפשרות לדעת. אז בכל אופן אנחנו רואים שהוא ידע את האמת, הוא אמר לסמך מהם, אתה שקרן, אתה בעצמך הסמך מהם. איך אברהם אבינו ידע את זה? זה לא מצד השכל. אברהם אבינו לא ידע את זה מצד השכל. אלא מכיוון שאברהם אבינו זה שורש התמים, שורש התמימות בעולם, היה לו את כל דרכי התם, וכל הזמן היה אומר, כל יום היה מתבודד, כל יום על הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לדעת את האמת. ברגע הניסיון, הקדוש ברוך הוא בעצמו העיר לו את האמת. זה נקרא דרכי הטעם. כשאדם אומר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה את האמת, כל יום הוא אומר לקדוש ברוך הוא, הורני השם דרכך, ברגע הניסיון, הקדוש ברוך הוא מאיר לאדם, עכשיו תדע את האמת. איך? לא מצד הבנה שכלית. ליבי אומר לי, כמו שרשי אומר, רשי אומר בפירוש על, בפרשת תרומה, אז יש שם אפוד בבגדי הכהונה, סליחה, בפרשת תצווה, בבגדי הכהונה, יש שם אחד מהבגדים של הכהן הגדול, זה אפוד. אז רשי אומר, לא ידעתי מה זה אפוד. הוא רואה, כתוב בתורה אפוד. רשי אומר, אני לא יודע מה זה אפוד. לא מצאתי לזה פירוש, אף אחד מהרבותיי לא לימד אותי, לא יודע מה זה אפוד. ליבי אומר לי שאפוד זה כך וכך. וככה רשי ידע. רשי לא ידע, מאיפה רשי? רשי בעצמו אומר לנו. מאיפה הוא ידע? לא מצד שמישהו לימד אותו, או שהוא ראה באיזה ספר מה זה אפוד. ליבי אומר לי. יש תורה כזאת שהלב אומר לאדם את האמת. וזה התורה... מי זוכה לתורה הזאת שהלב אומר את האמת? זה הטעם. הטעם זוכה שהלב שלו אומר לו את האמת. איך זוכים לזה לעשות כזה בירור? שאברהם אבינו זכה לעשות את התיקון הכי גדול בעולם. ברגע שהוא ידע שזה שעומד מולו זה הסמך מהם בעצמו. הרי אם הוא היה שומע לו זה הקלקול הכי גדול. בזה שהוא דחה אותו זה התיקון הכי גדול. וזה לא בא מצד ידיעה שכלית. זה בא מצד השגה. וההערה, אור כזה שהקדוש ברוך הוא העיר לו בזכות דרכי הטעם שלו, בזכות שהיה הולך כל יום בתפילה, בהתבודדות, השם תראה לי את האמת, כשהוא מגיע לניסיון, הקדוש ברוך הוא מגלה לו את האמת. זה בחינת מה שרש"י אומר, ליבי אומר לי, הלב אומר לו, לא, אתה שקרן, הקדוש ברוך הוא באמת דיבר איתי. רק המדרש אומר אחר כך, שהיצר רע כדרכו שלא בקודש לא התייאש, ולא, אז הוא אמר, אברהם אבינו לא שומע לי, טוב, אני הולך ליצחק. הלך ליצחק, כתוב במדרש, הלך ליצחק, אמר לו, יצחק, לאן אתה הולך? אז אמר לו, ללמוד תורה. אמר לו, מה, אתה רוצה לשקר אותי? אני יודע שאבא שלך הולך לעקוד אותך. אתה תגיד, אתה לא חושב שאבא שלך כבר זקן, הוא כבר לא מבין מה הוא עושה, זה לא נראה טירוף? אתה בחור בן 37, אבא שלך בן 137, זה גיל, אתה לא משש פה בעיה של גיל, הוא כבר, אומר לו, זקן מטורף אבא שלך. אמר לו, יצחק אבינו, אם יגיד לי אבי, להישחט על המזבח, אני נשחט על המזבח. זה היה המדרגה של האבות. המדרגה של האבות שיכלו לא להתבלבל מהיצר הרע, זה לא בגלל ששכל, היה להם איזה שכל להבין שעכשיו הוא משקר אותם. זה לב שנתן, זה לב שאיר להם שהוא משקר. מכיוון שהם כל כך רצו את האמת, האבות הקדושים כל כך רצו את נקודת האמת, תמיד כשאדם מגיע למקום של הניסיון, הקדוש ברוך הוא באותו רגע מאיר לו את האמת. זה כלל מאוד גדול, וזה דרכי הטעם. וכל הנפילה של המלך, מה שרבנו אומר פה, נפל לחוכמות, נפל לכפירות, לאפיקורסות, יש לו קושיות. כל הקושיות והכפירה שנולדה לו בתוך הלב, זה היה בגלל של המלך, הבן מלך, לא היה את דרכי הטעם. כל הנפילה של עם ישראל, זה הנפילה הזאת, זה מה שרבנו אומר. מדוע רבנו מתחיל את הסיפור בזה, בנפילה הזאת, כי הרבנו אומר לי, תדע לך, אומר לנו, תדעו לכם, שורש כל הנפילות שהאדם עזב את דרכי, האדם עזב את דרכי הטעם והלך רק בדרכי החכם, אז מפה מתחילה הכפירה. אז מישהו סיפר לי לפני כמה ימים, הזכיר לי, זה סיפור שמעתי פעם, שהמשכילים הראשונים
המשכילים הראשונים שעזבו את דרך התורה לפני 200 שנה, אז מה זה, היו תלמידי חכמים, בחורי ישיבות, והם היו מחוברים מגרסא דינקותא, מהרגע שהם נולדו, הם היו מחוברים עם הגמרא. אז בסדר, אז הם נפלו לכפירות, וכבר שבת, מה הבעיה, אתם מכירים את הפלפול הזה, מה הבעיה להדליק אור בשבת? התורה התכוונה לפני 3,000 שנה שהיה עבודה קשה להדליק אש, אז התורה התכוונה שלא תעבוד קשה בשבת, אז אל תדליק אש. אבל היום, שאפשר רק לוחצים על הכפתור, מה הבעיה? מה הבעיה בזה? אז היו המשכילים הראשונים. אז המשכילים הראשונים עזבו כבר, התחילו לחלל שבת, אבל כל שבת אחר הצהריים, זה סיפור ידוע, מה המנהג שלהם היה לעשות שבת אחר הצהריים? לשבת בחצר, על הסטנדר וללמוד גמרא. היו לומדים גמרא, משנים סיגריה ולומדים גמרא. זה הירידה. ולמה זה היה כך? זה סיפור אמיתי שזה כך היה. למה זה היה כך? זה היה כך כי הם אוהבים חוכמה, הם עזבו את דרכי הטעם, אבל דרכי החכם עוד לא עזבו. הם עוד לא רצו לעזוב את דרכי החכם. כי האדם יותר בקל מתחבר עם דרכי החכם. לכן היו מתפלפלים, איזה רעיונות, איזה סברות. לפני כמה שנים, יש איזה יהודי שהתחיל לשאול אותי שאלות, שאלות בגמרא, אני אמרתי, אחד מגדולי הדור שואל אותי שאלות. יהודי שבכלל נפל לכפירה. אז מכיוון שגם שאדם נופל, זה כל זה מחמת שהוא עזב את דרכי הטעם. אבל יכול להיות שהוא מחובר עם הגמרא, יכול להיות שהוא מתפלפל, יכול להיות שהוא נמצא בעומק החוכמה. אז זה הנפילה הגדולה. יש רמז לזה בפרשת השבוע, שיש שאלה ששואלים הרבה מהמפרשים בפרשת השבוע, וזה קצת קשור לעניין שלנו. כתוב בתחילת פרשת תולדות, כתוב, והתרוצצו הבנים בקרבה. ורש"י אומר, עשיו רץ, מה זה התרוצצו לשון ריצה? עשיו רץ לעבודה זרה, יעקב רץ לבתי מדרשות. וזה הכוונה, זה פירוש אחד, והתרוצצו הבנים בקרבה. אחר כך אנחנו יודעים, יעקב נולד, עשיו נולד. עשיו נולד להיות שורש התומה בעולם, יעקב נולד שורש הקדושה בעולם. לכאורה יש פה שאלה קשה על הדבר הזה. מה הטענה שיש לנו כנגד עשיו? עובר, בשעה שעובר נמצא ברחם, בהיריון, לעובר אין ניסיון, עדיין אין לו בחירה. עובר אין לו בחירה. הבחירה בכלל, מתי מתחילה הבחירה של האדם? רק בגיל 13 מתחילה הבחירה. גם לפני גיל 13 עדיין לילד אין לו בחירה, לכן הוא לא מצווה במצוות. כי רק בגיל 13 הוא מקבל את החלק הרוחני, את הנשמה האלוקית, שיכולה בכלל להתמודד כנגד הרע. הוא בר, איזה בחירה יש לו? אז אם אנחנו רואים שעשיו, כל כולו, בתור הוא בר כבר רץ לבתי עבודה זרה, ויעקב בתור הוא בר כבר רץ לבתי מדרשות, בשעת ההיריון, מה אנחנו לומדים מזה? עשיו כל כולו שייך לטומאה. יעקב כל כולו שייך לקדושה. אז אם כך, איזה טענה בכלל יש, איזה טענה בכלל יש כנגד עשיו? מה יעשה עשיו ולא יחטא? אם בתור עובר אנחנו רואים אותו כל כך מחובר עם כוחות הטומאה. זו שאלה ידועה של המפרשים. התשובה שנכון שעשיו היה לו כוחות גדולים מאוד של טומאה. אבל צריך לדעת, לעשיו גם היה בכוח, כמו שהיה לו את הרצונות הגדולים לטומאה, לעשיו גם היה כוחות קדושה מאוד מאוד גדולים עצורים בתוכו. היה בתוך עשיו, במוח, בנשמה של עשיו, היו כוחות של קדושה עצומים יותר גדולים מהכוחות קדושה שהיה ליעקב אבינו. עשיו היה יכול להיות גדול יותר מיעקב, אומר הרבי מקומן, פי אלף. אם הוא היה בוחר בטוב, הוא היה פי אלף יותר גדול מיעקב. אבל עשיו בחר ברע. עשיו בחר ברע, מכיוון שעשיו, כתוב בנביא על עשיו, ועבדתי חכמים מאדום. מה זה חכמים מאדום? כל העניין של אדום זה חוכמה. שימו לב, אנחנו עכשיו נמצאים בגלות אדום. עכשיו כל הגלות שלנו זה אדום. ואדום מתחלק לשני חלקים עיקריים. יש את החלק הטוב, יש את החלק הרע. מי יותר מסוכן? אנחנו לא יודעים. אבל שני מסוכנים, אולי הטוב יותר מסוכן. אבל זה מתחלק, שזה נרמז בפסוק, שיעקב אומר, הצילני נא מיד אחי, מהחלק הטוב שבעשיו. ומיד עשיו, החלק הרע שבעשיו. אז שמעתי מהרב ברלנד שליטה שאמר, רוסיה היום זה החלק הרע של עשיו, ארצות הברית זה החלק הטוב של עשיו. לכן
הם, הם, הם מסוכנים, מבחינות מסוימות הם מסוכנים יותר מהרוסים. אז המהות של, של עשיו, הם לא טיפשים. הרבה פעמים חושבים שקוראים את פרשת השבוע, אז מציירים את עשיו כמו אדם עם שיניים ארוכות, ואיזה זוג קרליי, והולך עם סכין עם דם, ורק לחפש מישהו לרצוח. עשיו היה אדמור בדור שלו. היה לו פאות יותר ארוכות מהפאות של יעקב. יעקב, בקושי הכירו את יעקב, יעקב היה צנוע, היה שקט, היה איש תם יושב באוהלים. בקושי הכירו אותו. את מי קרן הכירו? את עשיו הכירו. עשיו היה תלמיד חכם מפולפל מאוד. הוא שואל שאלות, הוא בא ומתפלפל עם יצחק. צריך לעשר תבן, לא צריך לעשר תבן, מה הדין של מלח? צריך לעשר אותו, זה שאלות של, של פלפול עמוק. אומר רבי נתן, בשם, מה שידוע בשם רבנו הרי הקדוש, זה לא שנחשוב שזה היו שאלות פשוטות. זה כל שאלה של עשיו, זה אפשר שנה ללמוד שאלה של עשיו, מרוב העמקות שהייתה בשאלה הזאת. מדוע? מכיוון שלעשיו היו מוחין מאוד גדולים, היו כלולים בו ניצוצות קדושה מאוד מאוד גבוהים, שאחר כך עם הדורות הם, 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 הם נולדו באדום והתגיירו ובאו לעם ישראל, וביניהם זה שמעיה ואבטליון, רבי מאיר, רבי עקיבא, זה אונקלוס, זה תלמידי חכמים עצומים ונוראים, כל אלה היו ניצוצות של עשיו. אם עשיו היה בוחר בטוב, באמת כל הנשמות האלה היו יוצאים ממנו, גם משיח בן דוד היה יוצא ממנו, והוא היה מתחתן עם לאה ומוליד את דוד ומשיח בן דוד בעולם, יעקב עם רחל ומוליד את יוסף ומשיח בן יוסף. ככה היה צריך להיות חלוקת תיקון העולם. רק שעשיו בחר ברע, אז הוא קלקל כל כך, והוריד וקלקל כל כך, עד שהוא נדחה לגמרי מהקדושה. וזה הסוד, מה שיעקב קנה מעשיו את הבכורה, הוא קנה ממנו את כל, את כל הענף הזה. כל הענף של, של משיח בן דוד וכל הנשמות של התורה שבעל פה, שזה שמעיה ואבטליון ורבי עקיבא ורבי מאיר, שהיו צריכים להיות מצאצאי עשיו, וחלק מהם באמת היו מצאצאי עשיו, רק כשהם התגיירו, אז כל זה יעקב קנה מעשיו בגלל שהוא ראה שהוא בוחר ברע ולא בוחר, ומואס בטוב. אז זה סוד קניית הבכורה, זה שהוא קנה ממנו. רק יעקב אבינו, שהוא קנה את הבכורה מעשיו, אז הוא לא ידע שהוא קנה ממנו עוד בכורה. הוא קנה שתי בכורות, זו הייתה הטעות של יעקב אבינו. הוא עשה איתו קניין על בכורה אחת, אבל יש קניין אגב. מה זה קניין אגב? קנית את זה, אגב זה גם קנית עוד דבר. היום, אתם, בגלל זה בסופר, היום מוכרים לך שקית במבה אחת. אם תקנה אותה, תקבל ביד עוד אחת. לא, הפעם אמרתי, לא רוצה. לא, אתה חייב לקחת. אז ככה היה גם אצל יעקב אבינו. הוא קנה את הבכורה, אז הוא קנה עוד בכורה יחד עם זה. מה זה היה עוד בכורה שהוא קנה? לאה, את האחות הבכורה. מדוע? כשלאה, השורש של לאה, זה היה באמת להתחתן עם עשיו, ולהוליד את משיח בן דוד. בשעה שעשיו בחר ברע, והוא כפר בכל המהלך שלו, בכל המהלך של, של ה, לתקן את התיקון הזה בקדושה, ויעקב אבינו קנה ממנו, יעקב אבינו בהכרח קנה ממנו גם את לאה. וזו הייתה טעות, שהוא בא ללבן, ואמר ללבן, לעבוד ברחל, בתך הקטנה, 7 שנים, אז לבן, לבן הוא רמאי, אבל הקדוש ברוך הוא סובב סיבות שיעקב קודם כל התחתן עם לאה. למה? אחרי שקנית את הבכורה, אתה צריך גם את לאה וגם את רחל. על ידם תוליד את כל עם ישראל. אז עשיו, הוא באמת היה לו שורש גבוה מאוד, שזה עבדתי חכמים מאדום, והיום כל החוכמות, כל החוכמות של הסיטרא אחרא, זה הכל נקרא המוחין של עשיו. המוחין של עשיו, המלך, שהיה הנכד שלו, זה הכל נמשך מהבחינה הזאת. הגלות האחרונה, כידוע, זה גלות אדום. גלות אדם, זה עכשיו אנחנו נמצאים. העיקריות הדמשיכה, העקביים זה נקרא, זה העקביים של עשיו. עיקר הגלות זה העקביים של עשיו. זה כל החוכמות, כל הכפירה, כל המדע, כל הטכנולוגיה. לפעמים אני שומע, יוצא לי לשמוע את אחד החכמים מדבר. איזה פרופסור, איזה ראש ממשלה, סגן ראש ממשלה, מדברים. ברוך השם, איזה חוכמה מופלאה ועצומה, הם מדברים כל כך יפה, עם מילים כאלה יפות, מציגים כאלה דברים. מה הם אומרים? הם אומרים שטויות והבלים. זה השטויות הכי גדולים. אבל הם יודעים להגיד את זה מאוד יפה. הם יודעים להגיד, הם יכולים להגיד, זה לא פשוט להגיד כלום עם מילים כאלה יפות. תראו, זה גם אמנות. זה נקרא חכמי אדום. הם לא אדום חלילה. שהם יעזור להם, הקדוש ברוך הוא יעזור להם שיחזיר אותם בתשובה. רק התלבש בהם היצרה של אדום. היצרה, כל מה שאנחנו רואים, את כל החוכמה הזאת והחריפות הזאת, זה,
זה לא פשוט, זה לא פשוט. אני שמעתי, יש שיחות של בין חצי שעה לשעה לאיזה פרופסור או איזה ראש ממשלה, איזה שר, והוא מדבר, והוא מדבר, והוא מדבר, והוא לא אומר כלום. אתם יודעים מה זה? חצי שעה לדבר ולא להגיד כלום. זה לא, זה אחד מהאמנויות הכי גדולים. אלה חכמי אדום. אז זה כתוב שבגלות האחרונה, בגלות האחרונה, החוכמת אדום מאוד מתגברת עלינו. מאוד מתגברת עלינו. והעניין שלה זה להרחיק אותנו מדרכי התם. כל העניין של החוכמת אדום זה להרחיק אותנו מדרכי התם. אז התורה מגלה לנו כבר בפרשת תולדות, כי אלה תולדות, אלה תולדות יצחק, זה, אלה תולדות יצחק כל הדורות. יצחק זה האבא שלנו, זה כל הדורות. נרמז כל הדורות בזה, בפרשה הזאת, וכל הפרשיות האלה זה סוד כל הדורות. אז מיד נרמז גם העצה, מה אנחנו עושים בגלות האחרונה. אנחנו בעקבות את המשיכה, ברגע שנולדו יעקב ועשיו, כתוב, וידו אוחזת בעקב עשיו. אומר הזוהר הקדוש, אל תקרא ידו, אלא יודו. היוד של הצדיק אוחזת בעקביים של עשיו. מה זה היוד של הצדיק? ידוע בספרי הקבלה והחסידות שהאות יוד מרמזת על החוכמה. עולם המחשבה, עולם החוכמה, זה נקרא האות יוד, כי כל אות מרמזת על איזושהי בחינה ברוחניות, והיוד מרמזת על החוכמה. אז אומרת, מספרת לנו התורה, את היסוד הגדול, זה ההצעה הגדולה. וידו אוחזת בעקב עשיו, יודו של הצדיק, יורדת לעקביים, לעקבת את המשיכה, תופסת את העקב שלא יוכל לבטל את עם ישראל חס ושלום. לא יוכל להרחיק אותנו לגמרי מהקדוש ברוך הוא. הלכה למעשה, איך זה, מה הכוונה בהלכה למעשה? היות של הצדיק זה הכוונה, העצות, התורה, הדת של כל הצדיקים האמיתיים, של רבי שמעון בר יוחאי והרבנו ארי והבעל שם טוב ורבנו, שמאירים לנו, שמאירים לנו בעקביים האלה, בגלות כזאת, בהסתרה, בהסתרת פנים כל כך גדולה, מאירים לנו עצה, מאירים לנו דעת, הבנה, איך אנחנו מתמודדים עם כל הבלבולים. לכן, היסוד של כל העצות, אומר רבי נתן הרבה בעלים לתרופה, בספר העלים לתרופה, היסוד של כל העצות זה, קודם כל להתחבר עם היוד הזאת שנמצאת בתוך העקביים. העקביים זה הדור שלנו, היוד זה התורה של הצדיק, והצדיק בעצמו, ברגע שאנחנו מתחברים איתו, הוא נותן לנו את הכוחות, הוא נותן לנו את הבהירות, את הדרכים, איך אנחנו זוכים לברר את הגלות האחרונה. שזה הגלות של חכמים, הבדתי חכמים מאדום. כי הכל זה חוכמות, זה כאלה סברות, זה כאלה שקרים, ואם האדם לא, אין לו את הדת של הצדיק, אם האדם אין לו את העצות של הצדיק, האדם מגיע למצבים מאוד מאוד קשים. זה מה שהרבנו אומר, שהבן מלך, זה האדם היהודי נפל לכפירה. והעצה כנגד זה להתחבר עם הצדיק. אני רוצה.